שלום, ותודה שבחרתם להזמין מקום במסעדה באמצעות שירות הזמן שולחן מבית זאפרסט. לאיזה תאריך אתם רוצים להזמין? היום. האם ברצונכם להזמין שולחן להיום? כן. לאיזו שעה? 10 בוקר או ערב? בלילה. כמה סועדים תהיו? 2. האם ברצונכם להזמין שולחן בשעה 10 בלילה עבור 2 סועדים? כן. תודה רבה. נא להמתין, אני מחפשת מקום. אני יכולה לסגור עבורכם את ההזמנה. אני רק צריכה עוד מספר פרטים להשלמת ההזמנה. האם לרשום את ההזמנה עבור מספר הטלפון שהתקשרתם ממנו? כן. נא להגיד את השם הפרטי של המזמין. נא להמתין. ההזמנה בוצעה בהצלחה. פרטי ההזמנה יישלחו עליכם בתוך זמן קצר ב-SMS. תודה שהשתמשתם בשירות הזמן שולחן מבית זאפרסט.